שלום וברכה מוריי ורבותיי. אומנם אנחנו לא נמצאים ביום חמישי, אבל ביום חמישי יחול תשעה באב ולא נוכל לשוחח על שלום בית, הפינה החמה והלוהטת ביותר בחיזוק היומי העולמי. אז היום נשוחח על שלום בית, ושימו לב טוב, הנה שאלה שלכם. יש לי במשפחה זוג שרבים בממדים של אוטוטו גירושין, והם הולכים להתגרש, ואני הופך את העולם כדי לגרום להם לשלום, אבל זה מאוד מפריע לרעייתי. היא טוענת שהיא רואה בי יותר ויותר נקודות שאותן אני שומע באותו בית הרוס. מעבר לכך, היא רואה אותי חוזר מהורהר, היא רואה אותי חוזר עצוב, וזה גורם לה תחושה קשה. מאידך אני אומר לה, יש לי סיכוי להציל בית בישראל. למה את חושבת שאני אמור להתייחס אלייך ולהזניח את אותו זוג? איתך בסופו של תהליך אני אשלים, איתך בסופו של תהליך אני אעלה על דרך המלך, אבל הם הולכים להתגרש. האם בגלל שזה לא מוצא חן בעינייך, בגלל שזה מפריע לך, אני אמור לזנוח את אותו זוג ולשלוח אותם אל עבר הרבנות וחיי הגירושין? התשובה היא חד משמעית, רעייתך צודקת, ואני אסביר לך למה. ראשית כל, זה ממש נכון שבחור צעיר וחסר ניסיון לא רק שפולט את הדברים הטובים, אלא עלול גם לקלוט דברים לא טובים. במילים שלא היית רגיל לומר, ומושגים שלא היו בחייך, הולכים וחס ושלום יכולים להיכנס לאורח החיים התקין שלך. אבל הרבה מעבר לכך, אחת מההלכות והמחויבויות שיש לכל בעל בפני אשתו, ואותה מציין הרמב"ם בהלכותיו במפורש, היא שלא יהיה עצב. כלומר, המחויבות שלך לאשתך להגיע לבית עם חיוך. המחויבות שלך לאשתך להגיע לבית שמח ומאושר. אם אתה עצוב, זה לא משהו בינך לבין עצמך או בינך לבין בוראך. זה משהו בינך לבין אשתך. אתה לוקח את המחויבויות שלך ומבטק אותה. את המחויבות הזו אסור לך לעולם לפגוע או לוותר. כי במחויבות הזו, זו משהו שהתחייבת לאשתך כבר בכתובה, ואתה חייב לה את זה יום יום ושעה שעה. אורח החיים התקין שלכם מחייב את האושר והשמחה שלך. ואם זה פוגע לך באושר ובשמחה, אתה אמור לומר לבני הזוג, לכו לייעוץ מקצועי, תפנו לדמות רבנית, אבל אני על ביתי שומר מכל משמר. ברכת הצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.